אורי קומאי, מי זה? כולם כותבים את זה פה. זה השם של דודו פרוק. אורי קומאי, מי זה? כולם כותבים את זה פה. זה השם של דודו פרוק. פלאפל דודו בא בארבע טעמים. כשאתה מבקש חלב אתה נראה מגעיל, כשאני מבקש חלב אני נראה מדהים. בא לי ערק, ערק של האייפון X. מה אתה ילד חרק?